טוב, ערב טוב, אנחנו בקונטרס העבודה, בעמוד 31. למטה, והנה מבחינת רצון. מה הוא דיבר כאן? בקטע הקודם, הוא אמר שיש שתי מדרגות במקיפים, יש מקיף דחיה ומקיף דיחידה. מקיף דחיה, זה אומר וזה נקודה שאמרנו להסביר, מה הבדל בין חיה ליחידה, תמיד זה דבר שהוא קשה, נחזור. העבודה שהיא מצד הנפש, של הנפש האלוקית, הכוונה היא שזה מבחינת המעשה, מבחינת רוח זה מבחינת הלב, מבחינת מחשבה, נשמה, זה מבחינת מחשבה, זה עין מוחין, זה התדבקות במוחין. ומה זאת העבודת של חיה, ביחידה שהם במקיפים, מה ההבדל? אז הוא הביא פה משל, נתחיל מהמשל יותר יובן, המשל הוא שחיה זה כמו התעוררות לרצון עצמי, כשיש שני חברים מאוד מאוד טובים, נפגשים בחתונה, כאשר הם לא נפגשים, כל אחד חי את העולם שלו, כאשר הם נפגשים, אז הם לא מעניין אותם החתונה אפילו, לא מעניין אותם האנשים שלהם והילדים שלהם, הם בעצמם עכשיו בסוגיה ובאיזו התקשרות פנימית. זאת אומרת שמחמת התבוננות הם מגיעים להתעוררות, זה נקודת החיה. נקודת היחידה, לעומתה, זה אומר שזה כמו אהבת אב לבנו או אם לבנה, שכל הזמן יש קשר פנימי. זה נקרא נקודת היחידה, זה נקרא עצמיות האהבה. עכשיו, בסדר? אז זה ככה חזרה. עכשיו הוא מבאר על הדרגה של החיה. אז והנה בחינת הרצון הנזכר לעיל, אז תכתבו לכם את זה שהכוונה של חיה, הגם שזהו מדרגה גבוהה מאוד בעבודה, מכל מקום אין זה פועל כל כך על החומריות בנפש הבהמית, מפני שהוא למעלה מבחינת התלבשות בנפש הבהמית. אני חוזר למשל שהוא הביא לגבי כמו שני חברים. עכשיו הוא מדבר עם חברו, באמת דברים אמיתיים מדברים ביניהם, בנפש וכו' וכו'. האם הם סיימו לדבר, זהו, הם ממש נשארו אחרי החתונה וזה, עברו כבר את הזמן. טוב, הלכו כבר, רק שהמלצרים אמרו להם, צאו מהעולם, יוצאים מהעולם. עכשיו, מה קורה עכשיו עם כל אחד עם החיים שלו? כל אחד חוזר לחיים שלו. זה מה שקורה בפועל. בנמשל, זה הכוונה היא שאין השפעה כל כך בעבודה בחיה על הנפש הבהמית, על החומריות של נפש בהמית. זה הכוונה מפני שהוא למעלה מבחינת התלבשות בנפש הבהמית. עם היות דאהבה שלמעלה מטעם ודעת, בדרך כלל מבחינת אהבה כרשפי אש. ואז, זאת אומרת שקשור בדבר הזה לגבי שריפה. אז אם אדם שורף גם בנפש בהמית. פה זה כמו שעכשיו, זה לא שריפה של האדם כלפי עצמו, אלא זה שריפה, לא נעים להגיד את זה, אבל אפילו אשתו וילדיו עכשיו בזמן החתונה, אפילו בזמן חתונה, הם לא מעסיקים אותו. אז זאת אומרת, זו שריפה של מישהו חיצוני. זה לא שריפה של האדם כלפי עצמו, שהוא עכשיו נמצא באיזה קשר כלפי זולתו. זאת הכוונה היא של אהבה שהיא מבחינת כרשפי אש. שאפילו שהיא אמורה לשרוף, פה זה לא קורה הדבר הזה. לבד מבחינת האהבה בתענוגים שזה שהיא מבחינת דבקות. וגם בזה יש מבחינת אור ישר ואור חוזר, כמו שכתוב במקום אחר, ובזה הוא לא נוגע עכשיו. מכל מקום, לפי שמדרגה הזאת נשמה היא למעלה מהתלבשות בנפש הבהמית, כן? לא שזה דרגת נשמה, לא זה מדרגה הזאת, זה קצת מטעה מה שהוא כתב פה, או מדרגה הזאת של נשמה. הכוונה היא של הנשמה שלנו, שהיא בדרגת חיה, היא למעלה מהתלבשות בנפש הבהמית, בסדר? לא נשמה, אינה פועלת כל כך על הנפש בהמית. הגם שעל מדרגה זו יש גם כן העלם בהסתר הנפש בהמית, כמו שכתוב בספר של בינונים פרק י"ט, דגרת הקודש סימן ד' דיבור, מתחיל ישראל נגלים לה בצדקה, הנה באמת כאשר התעוררות המקיף דנשמה היא מצד הנפש בהמית, דהיינו מן המצד דגלות הנשמה, דהיינו מה שהלביש מבחינת פנימיות נקודת לבבו בזה לעומת זה, ועוד יותר מזה כאשר צר לו מאוד מחמרות הנפש בהמית וגסותו בריבוי תאוותיו, עד שהלביש גם פנימיות נקודת לבבו בזה, ומזה נעשה יציאה מבחינת תוקף הרצון של מעלה מטעם ודעת. הרי זה פועל על הנפש בהמית להסיר העלמות וההסתרים וגם להופכם לאלוקות. אני קורא וחוזר כי צריך פה קצת ברצף. כי יש בזה כמה מדרגות באופן הרצון ותלוי במצר הקודם. אבל כאשר התעוררות הוא מצד הנשמה, מהתבוננות ההפלאה דאורס וברכו, אין זה פועל כל כך על החומריות הנפש בהמית. אני עוצר פה.
מה הוא אומר כאן? נגיד את זה בעל פה וניכנס לזה במילים. זאת אומרת, יש אפשרות לאדם שהוא מגיע לנקודה של עבודה של אש, שהיא נמצאת מאוד, יכולה להיות אצל אדם שהוא חוזר בתשובה, התהליך הזה, זאת אומרת, זה נקרא שהוא מתוך פנימיות לבבו, זה נקרא הדבר הזה, זה לא נקרא בחיצוניות, יש דבר שנקרא פנימיות לב, ויש חיצוניות הלב. מה ההבדל בין השניים? חיצוניות הלב, זה אומר שבאמת כך צריך להיות, אם תדבר איתי, אני אומר לך נכון, זה התדר שבו צריך להיות. אני מסכים לדבר, זה נקרא חיצוניות הלב. פנימיות הלב, זה משהו אחר. זה לא דיבור, זה לא שהכוונה חיצוניות הלב, אני חוזר עוד פעם, זה לא שהכוונה חיצוניות הלב, הכוונה היא, כן, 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 כן. הבנתי את זה אפילו באיזה אופן של שכל. לא, חיצוניות הלב, המשמעות של הדבר, זה אומר שזה ברור לי שזה אמת. זה אמיתי, אבל זה רק חיצוניות הלב. אז מה זה פנימיות הלב? זאת אומרת, נקודת פנימיות הלב, זאת אומרת שנגע בך הדבר. הדבר הזה נגע בלבבו. כל אשר יראת אלוקים נגעה בלבבו. זה נקרא נקודת הפנימיות הלב של האדם. בפנימיות הלב, לכן כתוב שטובה מרדות אחת בליבו של אדם. נכון? שנתנו למרדות שבתוך הלב של האדם, יותר מהרבה הרבה דברים. למה? כי המרדות הזאת, אם היא נוגעת בו ממש, נגעו בו, זה יכול, אומר, להשתחרר בתוך הנקודה של המצוקה שלו, של נפש בהמית. לכן, זה פועל בעצם את כל העלמות וההסתרים, שהכל עכשיו הוא בעצם אומר, אני עכשיו עובד בלי פרופורציות, שזה מצוי מאוד מאוד של חוזר בתשובה. זה דבר חיובי, זה גורם לשינוי בנפש בהמית. אבל אם אדם עכשיו, הוא נמצא עכשיו באיזו התבוננות רוחנית, ועד עכשיו הוא באיזו התעוררות אפילו, התעוררות הזאת בגלל נקודת ההתבוננות, זה לא קשור, דבר שקשור בעצם, אז אחרי, הוא עכשיו בהתעוררות, לכן זה יכול מאוד לבלבל, זה באיזו התעוררות אמיתית, או אחרי זה יכול לזהות שזה לא מזכך אצלו כלום. זה נגע בנקודת הנשמה שלנו באופן מאוד גבוה, בלי נקודת זיקוף של נפש בהמית, בלי נקודת החיה. בואו תראו את זה במילים, מה קרה כאן. אני קורא בשורה השלישית. הנה באמת, כאשר התעוררות מקיף די נשמה, זאת החיה היא מצד הנפש הבהמי, דהיינו מן המצד הגלות הנשמה. דהיינו מה שלביש פנימיות נקודת לבבו, בזה לעומת זה, ועוד יותר מזה, כאשר צר לו מאוד מחומריות הנפש הבהמית, וגסותו, בריבוי תאוותיו, עד שלביש גם פנימיות נקודת לבבו בזה על החיסרון שבו, ומזה נעשה יציאה מבחינת תוקף הרצון של למעלה מטעם ודעת. אני לא מסכים להישאר במציאות הזאת. זה נקרא העבודה הרוחנית הזאת. הרי זה פועל על הנפש הבהמית להסיר העלמות וההסתרים וגם להופכה מלוקות. כי יש בזה כמה מדרגות באופן הרצון, תלוי במצר הקודם. אבל כאשר התעוררות הוא מצד הנשמה, דהיינו מהתבוננות הפלאה דאור אין סוף ברוך הוא, זה הכוונה לא בגלל החוסר, אין זה פועל כל כך על החומריות הנפש הבהמית. נקודה. עכשיו, סוגריים, ומה שכתוב בספר של בינונים, פרק מ"ג, באהבה באה מהתבוננות גדולתו יתברך, ובשביל נדבר לאל פרק ד', זהו הכל במדרגת הנשמה המנובסת בנפש הבהמית. כמו שכתוב באיגרת הקודש, סימן הנזכר לאל, זה סימן ד', שזה מבחינת חיצוניות הלב, ראינו בספר של בינונים בהקדמה, חלק ב' הנקרא חינוך קטן. זאת אומרת, פה הוא אומר, הנה אנחנו רואים מכאן, שיש אהבה שהיא באה מהתבוננות גדולתו יתברך, זאת אומרת, מרוב שאתם עכשיו התבונן, הוא הגיע לאיזו התעוררות רוחנית, וכן הייתה לו נקודה של חיה, אז הוא אומר, מתי זה היה? זה לא היה עם ניתוק בנפש הבהמית, אלא זה הכוונה בדרגת הנשמה, שמלובשת בנפש הבהמית. זאת אומרת שאדם עשה את הפעולה הזאת, הוא לא התנתק. הוא לא נשאר למעלה באיזה אור רוחני, אלא הוא כן עשה איזו פעולה שהיא ירידה למציאות שלו, ולכן הוא גם אומר, ואף על פי כן זה רק השפיע על חיצוניות הלב שלו. זה לא השפיע אפילו על הפנימיות. אז יתבאר עד לפה, חזרה קצת, זה היה קטע קצת קשה הקטע הזה, בסדר? קטע קצת קשה. אז עוד פעם, הוא מבאר כאן שיש הבדל, עבודה של חיה, האם באה מחמת פנימיות הלב שלו, שזה נקרא שאדם מבין את מצבו. הוא אומר, אני לא מסכים להישאר פה במקום הזה. זה בדרך שגורם לאדם זיכוך, כי אז הוא בעצם עולה למקום שהוא מעל טעם ודעת, מאשר נורא רק עם נקודה של נשמה. והוא אמר עוד דבר מקודם,
שנכון שבדרך כלל אהבה שלמעלה מטעם ודעת, היא דרך כלל לבחינת אהבה כרשפי אש. הדוגמה הטובה ביותר זה אדם שהוא חוזר בתשובה, לא חוזר בתשובה דווקא, אני מתכוון, שהוא היה בלי כיפה ועכשיו עם כיפה, לא שמר שבת ועכשיו שומר שבת. זה לא מחיים דווקא בפון כזה. חוזר בתשובה, הכוונה הוא מבין שהוא משתנה, אני לא מוכן להישאר במציאות הזו שלי, אז אדם שהוא חוזר בתשובה עובד למעלה מטעם ודעת. מה הוא עושה? הוא שורף אצלו, אחרי זה אש, הוא שורף אצלו את הנפש בהמית. אדם שעובד עם אש, הוא שורף. אז מה נשרף? נשרף הנפש בהמית, היא נשרפת. זה דבר טוב, אבל הוא אמר כאן, להזכיר את הדבר הזה, שעיקר העבודה בתפילה, היא לא עבודה בלשרוף. עיקר העבודה של תפילה, היא העבודה שהיא לא עם אש, היא העבודה שעם מים. יש ערך למקום הזה, אבל זה לא עיקר העבודה של תפילה. לא של תפילה, כמו התופל, כלי חרס, שהוא נדבק להשם יתברך. כלומר, הוא נמצא עם השם יתברך, ולא שעכשיו הוא רק בנקודה של שאיפה למרות שיש לזה מעלה עליונה. ואז הוא אמר, בסוף הקטע הזה, שיש דבר שכן אהבה שהיא באה מתבוננות גדולתו יתברך, מגיע להתעוררות, ועם הכוונה לנפש בהמית, אבל עדיין זה נוגע רק בחיצוניות הלב שלו, ולא בפנימיות הלב שלו. בסדר? שאלות עד פה. ברוך תהיה גלנו לכולם שהכל נגמור. ברור, נכון? קצת היה חומר, קצת קשה החומר הזה. אמנם, מבחינת יחידה שבנפש, בסדר, זה הקטע לפני זה, אי אפשר לומר שאינו פועל על חומריות הנפש הבהמית, בוודאי, בהתגלות מבחינת יחידה שבנפש, הרי זה פועל גם הנפש הבהמית, להפוך עצם האותו מההפך אל ההפך, כמו שבא לידי מסירות נפש בפועל ממש על קידוש השם, ומאיזה סיבה מהשם יתברך ניצל מזה, הנה בלי שום ספק וספק ספקה, שנשתנה נפשו הטבעית, מתהפך מן הקצה לקצה, שנעשה אדם אחר ממש. שהרי היה אצלו התגלות עצם הנשמה ממש, וזה בוודאי פועל לנפשו הבהמית הטבעית לשנותה ולהופכה לגמרי. וכמו שפועל בו עצם המסירות נפש שירג על קידוש השם, הנפש הטבעית מצד עצמה רוצה לחיות, רק לחיות. אז אם כן ודאי שאם יש דרגת יחידה, לא ייתכן שבאדם הוא נשאר אותו בן אדם. וצריך עיון, אם יש הנפש הטבעית גם מבחינת כוח נעלם למסירות נפש בפועל ממש לקידוש השם, שהרי הכוח למסירות נפש הוא מצד ההתקשרות העצמית שאי אפשר לא להיות נפרד מאלוקות. זה שייך רק בנפש האלוקית ולא בנפש הטבעית שהיא מקליפת נוגה. המסירות נפש דנפש הטבעית, לכן מבחינת תוקף הרצו דנפש הטבעית שהוא בתגבורת יתרה מהרצו, דנפש אלוקית מצד עצמו, כנודע. הכל מהנפש האלוקית שפועל לנפש הטבעית. וכן בהעלאה דנפש הבהמית מצד עצמה, וכנודע בעניין העלאה מלמטה למעלה. שזהו מה שהתחתונים מצד עצמם עולים, שזהו עניין מים תתאים בוכים. מה הכוונה? זאת אומרת, זה נקרא, דבר שהוא נגע בו מקודם, שזה נקרא מן בקבלה. מן זה אומר שאתה מעורר השתוקקות שלך, זה נקרא העלאת מן, זה מים נוקבים, זה נקרא מים תתאים, שהם רוצים, ואז יש מים דוחרים. זאת אומרת, שפע האלוקי שמושפע על האדם. זה הכוונה מים תתאים בוכים. כמו שידעו מקום אחר. כל זה הוא מצד שהנפש האלוקית פועל בנפש הבהמית, ויש בזה יתרון מצד שורש ומקור העלמות וההסתרים שלמעלה מבחינת גילוי כנודע. אבל לא שהנפש הבהמית עצמו בטבעון ירצה באלוקות. נקודה. רגע, מה קרה כאן? אז הוא מבאר שלא ייתכן הדבר שאם אדם יש לו מבחינת יחידה, שבנפש, שזה לא יפעל על חומריות. ולכן למעשה הוא מכריע פה, הוא עושה צריך עיון, אבל בסוף הוא הכריע, שלא ייתכן שיש קידוש הנפש, קידוש השם, רק מצד הנפש הטבעית, כי בהכרח הדבר שמולבש שם הנפש האלוקית. ואין זה סותר למה שכתוב בכמה דרושים, שהכוח המתאווה בעצם, שהכוח המתאווה בעצם אינו רע. כמו שכתוב בליקוטי תורה, דיבור מתחיזות חוקת התורה, זהו רק שאין בו ציור רע בעצם, אבל מכל מקום אינו טוב. ואדרבה בטבעו הוא נמשך על עניינים חומריים. ואם כן עניין המסירות נפש של קידוש השם, הוא הפך טבעו לגמרי. והנפש האלוקית פועל עליו, שאין שום מניעה מצידו למסירות נפש. ואדרבה גם הוא רוצה למסור נפשו בפועל ממש. ממילא המובן, שגם עצם החומריות שלו מתהפך לגמרי מן הקצה לקצה. כמו בתשובה אמיתית ביציאת והתגלות עצם הנשמה. הרי מתהפך מהות עצם הנפש הבהמית, ובפרט כאשר הצעקה היא גם הנפש הבהמית. והיינו, כאשר המצר הוא בעומק ביותר,
שאין לו שום מקום בעצמו. זאת אומרת, שאדם עכשיו אומר, מה לי אחר התאוות האלה? נפש הבהמית היא קצה. זאת אומרת, יש פה דקויות מאוד מאוד גדולות בנפש, מה שהוא עושה פה, שצורות הסבר כל כך לא יאמן מה שהוא עושה פה אדמו"ר עכשיו בקונטרס הזה. מה זאת אומרת? יש דבר, יש פה שתי נקודות. יש צעקה של נשמה, ויש צעקה של נפש בהמית. צעקה של נשמה, משמעות הדבר, זה שוב, אני אומר, הדברים האלה, זה, אני לא יודע כמה בחור רגיל מהשורה, שהוא לא חוזר בתשובה, מבין מה שמדובר פה. אומר לכם בכנות. זה מבחינתי הבנה מאוד מאוד חיצונית להבין את זה. אדם שהוא חוזר בתשובה, באיזה אופן מסוים, הוא מבין פה מאוד מאוד בעומק פנימי מה שהוא כותב פה. איך הוא אומר את זה? כן, יש מצר מצד הנשמה, ויש מצר מצד נפש בהמית. זה שני סוגי מצרים. מה ההבדל? מצר מצד הנשמה של האדם, זאת אומרת שהנשמה, היא אומרת, איפה הרוחניות? כאילו מה, יש לי בגשמיות דברים, מה שיש לי, מה שהוא נתן לי, או באדם שהוא מאמין, אבל איפה הרוחניות שלי? הרוחניות שלי לא מקבלת ביטוי בכלל. זה נקרא מצר מצד הנשמה. מצר מצד הנפש בהמית, זה עד כדי כך שהנפש בהמית אומרת, כל מה שיש לי בחומריות, הוא לא שווה לי. יש לי זה, לא חסר לזה. עכשיו, אז מה זה נקרא מצר מצד הנפש בהמית אם יש לך? אז מה חסר לך? זה נקרא שכמו אין טעם בחיים עצמם. הרבה אנשים מתבלבלים שלדבר השני, הם קוראים לזה בעצם מצד הנשמה. זה לא נכון. זה כמו שכבר אין טעם. זה אין טעם מצד החומריות. זה נקרא מצד נפש בהמית. אתה מביא לבן אדם עכשיו, נניח אוכל מדושן וכו' וכו'. אומר, אני לא רוצה בו. מי לא רוצה? הרבה פעמים הנפש בהמית לא רוצה. זאת אומרת, כאילו, אין לי עניין בדבר הזה. זה לא דבר זה כמו הדבר שנניח אתה מציע, אמרתי לו, אם שהיה בשבת, אמרתי לו דבר הזה, שיש עניין הזה של בשר ויין, נכון? בשר ויין. אמרתי להם, בואו, אני אשים לכם פה עכשיו, בשר יש יותר מה לדון, זה שגם לדעתי זה, אבל בסדר, יאללה, יין. בואו, אני אשים לכם עכשיו על השולחן שבת, יין. מישהו אמר את הדוגמה, הוא היה מלצר באיזה מקום, היה בקבוקי יין ב-1,500 שקל. בקבוק. זה. שים לשולחן. כמה אנשים שתו? אז אתה אומר להם, שים בגלל שאתה אומר, זה בקבוק 1,500 שקל, לא תביא אני טעם. כמה אנשים אתה אומר להם, כאילו, מצד עצמם, יש לך פה כל מיני משקאות, לא יודע מה, אתה אוהב קולה, אתה אוהב משקאות טבעיים, לא יודע מה זה. כאילו, כמה זה מעסיק אותם? לא מעסיק הרבה אנשים. הראיה, יש מקום של אולמות, יש ברים. כמה אנשים מבקשים יין? לא. אז מה, בשר ויין שזה דרגה גבוהה? לא, כאילו, הנפש שלי לא מחפש את הדבר הזה. זה נפש לא מחפש את האלוקית. לא, הנפש באמת זה לא מעסיק אותה. נכון? נכון, זה מבינים דבר הזה. שוב, אני לא אומר שיש אנשים שמבחינתם יין זה בסדר, זה לא היום בתרבות לפחות שלנו. בסדר? תגיד היום לאנשים בקידוש. כך, יש מיץ ענבים ויש יין. יין ב-150 שקל למיץ ענבים. מה הרבה אנשים יקראו? מיץ ענבים, או יותר יין של 150 שקל. נכון? אני לא אומר שכולם ככה. אז אתה רואה בהכרח הדבר שההלכה השתנתה. בסדר? זאת אומרת, זה לא מעסיק. פה יש דבר שאדם, זה מצוי הרבה פעמים, יכול להיות הדבר הזה מצוי אצל עשירים. אדם שיש לו עשירות בבית שלו, מעל הנורמה, אז אין בעיה בבית, הרבה דברים כלכליים, זה לא בכלל בעיה. הרבה פעמים, אז יש לו מצר מצד החומר. כלומר, החומר כאילו הוא מורס בחומר. בסדר? זה נקרא מצר מצד נפש בהמית. זה שונה. אנשים קוראים לדבר הזה מצר מצד הנשמה, זה לא מצר מצד הנשמה. בסדר? מכוח הזה הם מגיעים לחיפוש של הנשמה. בסדר? ברור ההבדל בין השניים? אני ממשיך, שזהו, נדלג ברשותכם את האידיש, אין לי מה לעשות איתה, שזהו הוראה שהצער והמצר הוא מהנפש הבהמית. שהנפש הבהמית לא טוב, לא, הוא מסתער על רחוקו. היינו מה שהנפש אלוקית פועל עליו כנזכר לעיל. שהצער שלו הוא גדול ביותר. וזה מבית סיבות. אחד, מפני שהריחוק הוא מאיתו, ובסיבתו, וזה אצלו עניין טבעי. כלומר, מה לי עכשיו שאני לא נמצא בבית המדרש? אז הרבה פעמים בעצם הצער מצד נפש בהמית,
כי תיתן לי איזה משהו, זה לא כיף לי. לא בא לי, החבר'ה אומרים לי לצאת איתה. בוא נצא פה, לשם, זה, בוא, יש משחק, יש זה. אז למי זה לא מעסיק? אנשים חושבים שזה לא מעסיק לנפש האלוקית, זה לא נכון, הרבה פעמים זה לא מעסיק לנפש הבהמית. כי זה לא נותן לי טעם. אתה מבין? זה לא שעכשיו אני מסתגף, זה פשוט לא נותן לי טעם הדבר הזה. זה מה שהוא בא לומר כאן. אני חוזר על זה. וזהו בית סיבות, אחד מפני שהריחוק הוא מאיתו וסיבתו, וזה אצלו עניין טבעי, והשני מפני שאינו כוח אלוקי בעצם. ומובן דבע הצער יש בו הרגש האלוקי, מה שתרחק כמו שכתוב במקום אחר בעניין המהירות, על ידי זה הצער הגדול ביותר וכו'. הנה בצעקה שצועק במר נפשו במחינת תוקף. יש פה אולי בית נוספת פה. כמה יש לכם ביתים? בבחינת כתוב לכם? או 3 ביתים? אפשר להגיד בבחינת, אבל קצת לא תחבירי. 3 ביתים. כן, אבל בבחינת נראה לי, זה הדגשה יותר. בבחינת תוקף היציאה והרצו, כבורח מן המוות אל החיים, הרי משתנה מאותו לגמרי מכל וכל. ומובן מכל נזכר לעיל, בבחינת התגלות יחידה שבנפש פועל גם על החומריות ומהפך מאותו לגמרי. ראינו מפני שבחינת יחידה שבנפש מופשט לגמרי ואין לה שום אחיזה. כלל בכוחות פנימיים, הרי פועלת בכל מקום מצד ההגדרה שעצם הנפש מוגדרת על כל פנים בגוף, כמו שכתוב במקום אחר. והראיה, שהרי בחינת יחידה נמצא באמת בכל הכוחות, עד שגם בסוף מעשה כמו שכתוב במקום אחר. אך בחינת האהבה המוסתרת שבכל אחד ואחד מישראל, שבכל אחד ואחד רוצה בטבעו באלוקות, הרי הרצון הזה אינו פועל בחומריות. וכמו, זה נקודה טוב, הקטע הזה הוא כבר שייך לקטע הבא. בואו נתקדם את זה, כאילו זה חומר יותר, עכשיו החומר קל, וזה. זאת אומרת, עד עכשיו הוא דיבר לגבי יחידה ודרגת חיה, ועכשיו הוא מדבר, הקטע הזה הוא הכנה לעמוד הבא, עמוד וחצי לפחות, זה קצת יותר, נראה לי הוא מדבר בו, חומר מאוד פשוט, אנחנו נסיים אותו חומר פשוט. עכשיו הוא מדבר על זה שהאדם אומר, בסוף אני רוצה להתקרב להשם, אני בסוף מרגיש קשר להשם, זה נקרא שקיים לתוך האדם אהבה מסותרת. זאת אומרת, האהבה הזאת היא לא כל כך, אם לא מוציאים אותה החוצה, היא לא עושה כמעט כלום. בואו תראו, מבחינת האהבה המסותרת שבכל אחד ואחד מישראל, כשכל אחד ואחד רוצה בטבעו באלוקות, אני רוצה להתקרב להשם. הרי הרצון הזה אינו פועל בחומריות, וכמו שאנו רואים בחוש, דמיות שכל אחד ואחד מישראל רוצה באמת באלוקות, שזהו בטבע בנפשו של יהודי. בכל מקום בכוחות הגלויים הרי הוא נמשך אחרי ענייני העולם. זהו מפני שהאהבה היא מבחינת מקיף ובעלם. הנה כמו כן הוא גם בהתגלות מבחינת הרצון, מבחינת מקיף דחיה הבא על ידי התעוררות ההתבוננות הנזכרת לעיל. גם שהיא המדרגה הגבוה מאוד, והיא אמיתית בנפש. בסדר, אבל מה הבעיה? שהוא לא הוציא את זה החוצה. בכל מקום אין זה פועל על החומריות דנפש באמת, מפני שהרצו הוא מבחינת מקיף דנפש. זאת אומרת, מה הכוונה? לא יודע, אני רוצה להתחזק, כן, חשוב להתחזק, חשוב לי עוד להוסיף ולימוד תורה, זה נקרא מקיף דנפש, שאינו מלובש בכוחות הפנימיים ובכוחות הטבעיים. והרי זה כמו עניין האמונה, שהיא גם כן מבחינת מקיף, רק שזה כמו שבא מבחינת מלכות, או מבחינת כתר מלכות. מה החלוקה פה הקבלית שהוא עשה פה? שזה יש כמו אמונה שהאדם מאמין בהשם יתברך, זה נקרא כתר של מלכות, ויש מלכות, זה נקרא כמו מציאות. כן, אני רוצה להתחזק. זה ההבדל בין כתר של מלכות, זה נקרא כתר דמלכות או מלכות. שאמרו רז"ל על זה, גן ואפו מחתרת רחמנא קריא. זאת אומרת, הוא עושה דבר נגד רצונו יתברך, שהוא מאמין בהשם, והשגחתו ויכולתו יתברך, ומכל מקום אין זה פועל עליו שלא לעבור לרצונו יתברך. דעים היות שמצד הנפש הוא מאמין באמת מכל מקום מצד החומריות, הרי הוא עושה הפך רצונו יתברך. היינו מפני שזהו מבחינת מקיף לבד שלא נרגש בפנימיות, כמו כן מבחינת האהבה שמבחינת מקיף שבנפש אינו פועל כל כך על החומריות. דעים היות שמצד המקיף הוא מבחינת קירוב, לא רוצה באמת באלוקות, הנה כשבא מבחינת כוחות פנימיים וכוחות טבעיים, הרי הוא באופן אחר לגמרי. נותן דוגמה לדבר הזה חזקה מאוד, של תובנה מאוד עמוקה. דברים פשוטים מה שהוא הולך להגיד, אבל באמת מאוד עמוקים. בדבר זה, נראה בחוש בכמה בני אדם בראש השנה ביום הכיפורים, שמתפעלים מאוד בנפשם, ואין זה פועל לשנות באמת דרכם והילוכם בכל השנה. בבחינת יעקב הלך לדרכו. למה זה ככה? ובזה יש כמה אופנים, שהרי גם הקלים וגם עוברי עבירה רחמנא ליצלן מתעוררים בימים נוראים. תכתבו לכם, ימים נוראים, וזה ימים נוראים. ובפרט בעתים מיוחדים כמו בתקיעת שופר ובנעילת יום הכיפורים. אז אתה רואה אותם שהם מתפללים. אז איך זה יכול להיות אחרי זה? מצאו יותר ככה אצל אנשים שנקרא לזה בגדר המסורתיים. בסדר? זה כאילו הזה. אתה רואה אותם שהם באמת, הם לא משקרים, באים להתפלל. הם לא רק מסורתיים, יותר פשוט להבין את זה.
מכל מקום אחר כך הרם, כמו שהיום מקודם בלי שינוי. איך קודש אחרי זה? יום כיפור, אחרי זה שבת הוא נוסע. איך זה יכול להיות? כאילו, מה קורה בנפש? זה משהו שלא מובן. אתה יודע, אם הוא בא בגלל אבא שלו לבית הכנסת, אז אתה מבין. אבל לא בא בגלל אבא שלו. עכשיו, אם תגיד שהוא רוצה איזה חוויה, אבל זה לא נכון שזה בא בגלל חוויה. זה לא כמו שהוא בא עכשיו לאיזה ערב שירה של פיוטים, ואז הוא נהנה מהדבר הזה. הנה, או כאלה שבאים נניח לסליחות. אז כזה, יש כאלה שבאים לסליחות, הם נהנים כזה מהסליחות. אחד אצל הספרדים. יותר מצוי כזה, אתה נהנה מהסליחות, ויש לך איזו הנאה מהאירוע הזה. יש הרבה אנשים וזה, יש אירוע. פה, זה לא ככה. האדם הוא מתפלל, אתה רואה שהוא באמת באיזה התעוררות, אז צריך שעובר 3 ימים הוא מחלל שבת. כאדם דתי, אתה מסתכל כזה על הדבר הזה, אנחנו לא באים לשפוט, אנחנו באים להבין. איך זה יכול שזה לא עבר שינוי? איך? אני לא מצליח להבין את זה. מה זה? אז זה מה שהוא נוגע בזה. ובכל מקום אחר כך הרי הם כמו שהיו מקודם בלי שינוי. ויש מהם אשר בראש השנה ביום הכיפורים בוכים מעומק ליבם על מצבם החומרי ומתפעלים ומבקשים על הפרנסה וחיי גמלה. איש כפי הצטרכותו, ונסעים על ליבם לתקן מצבם הרוחניים ולהיות סור מרע ועשה טוב בפועל ממש על כל פנים. איך זה יכול הדבר הזה? אבא שלי היה מספר את זה, תפילות אצל תימנים, זה לא כמו לעדות המזרח. תימנים בוכים, ביום הכיפורים או שנה בוכים. היה איזה אחד, היה שומר שבת, לא זה. וזה היה יום הפטירה של אבא שלו, וזה, זוכר, ראש השנה או יום הכיפורים. אבא שלי אומר, רק בדרך שהיה הולך מהכיסא שלו, מגיע לזה, רק מוציא את המילה הראשונה, כבר בוכה. אתה לא היית מאמין, בן אדם, איך הוא בוכה? אתה אומר, בוא'נה, כאילו, אתה לוקח למטור איזה רב, בוא'נה, לא מגיע לכזו דרגה. אתה לא מבין את זה. איך זה יכול, כאילו, כזו סתירה בנפש? תחשבו, אתה רואה דבר כזה. אתה בהלם. תחשוב בן אדם יש פיוט כמו אחות קטנה. יציאת המזרח זה שיר יפה כזה, שיר כזה מלבב כזה. אצל תימנים זה שיר של בכי. זהו. האם זה צודק התימנים, או את המזרח, זה לא עכשיו הסוגיה. תחשוב, הוא רק מתחיל להגיד אחות קטנה, כאילו, הוא מזדהה עם המילים, אתה רואה אותו, הוא מוציא את המילים, זה לא רק קורא איזה זה. אתה אומר, בוא'נה, אני לא בדרגות האלה, איך זה יכול להיות? באמת, עכשיו, זה לא כאילו סתם. אז איך זה יכול להיות שאחרי זה ככה זה קורה? זה תימה לראות דבר כזה. בסדר? תשבו, זה דברים עמוקים, הוא אומר אותם, הם פשוטים להבנה, אבל תהליך פנימי בנפש, איך זה יכול להיות? אז הוא מוסיף, אמנם גם בירא אלוקים, ואשר בכלל עובדים יחשבו, שמתעוררים באמת בראש השנה ביום הכיפורים, בעצם נפשם, בתשובה, בקבלת מלכות שמיים, אתה אומר, אתה רוצה לחתור? אתה לא רוצה, לא רוצה זה. שבאותה שעה באמת צער לו מאוד, על רחוקו מהשם, ובורחים על זה באמת במר נפשו, ומקבל עליו באותה שעה, עול מלכותו יתברך להיות מסור ונתון לאלוקות, כל השנה בעסק התורה, וקיום המצוות, ולא ייתן נפשו לעניינים אחרים, ובדרך כלל להיות משועבד להשם לבדו. ובעבור הזמן נזכר לאל, חוזר לחומריותו וטבעו, איש ישקפים מידותיו הטבעיים, אם בתאווה מחמדת הלב, או בהגבהה והתנשאות, או בכעס וחיי גבנה. ונפלא הדבר ממש, איך זה יכול להיות הדבר הזה? אתה שואל בן אדם ביום כיפור, אתה באמת רוצה לחזור בתשובה? הוא אומר לך, באמת אני רוצה. אז איך זה יכול להיות שזה לא ככה? ונפלא הדבר ממש, איך שאינו משתנה הטבע הכלל, ואיך לאחר התעוררות בהסכם כזה יחזור להיות כמקודם? איך זה יכול להיות? תראו את זה של חומר פשוט, אבל עמוק. אך סיבת הדבר הוא היעדר העבודה כל השנה. דמי שעומד עבודתו כל השנה בהכנעת החומר בכללות, והעיקר בהכנעת הכוחות והמידות פרטיות על ידי עבודה פנימית במוח ולב. אם באהבה כמים ובאהבה דרך רשפש, כמו שנדבר עליהם לפרק ד', ודאי התעוררות בעצם הנשמה דראש השנה ביום הכיפורים פועל הרבה על החומריות שלו, אבל אותו אחר כך בכל שנה היא מדרגה נעלית יותר, הן מצד הנשמה, והן בזיקור הנפש הבהמית. זאת אומרת, הן מצד הנשמה בהשגה שלה הרוחנית, לפעמים שזה יפעל בנפש בהמית. שהכל הוא בעניינים גבוהים ונעלים יותר, כי בכללותו הוא נעשה בדרגה עליונה יותר. שהרי גם בנפש הבהמית יש כמה חילוקי מדרגות. וכמדע מכללות הגים למדרגות דשור, כסף ועז, לא ניכנס עכשיו לחלוקות בתוך הנפש בהמית. ושהנפש הבהמית שלו אינו גס כל כך, יש כמה דברים שאין צריך על זה הגיעה כלל מה שזולתו, צריך על זה הגיעה רבה. על התעוררות נזכרת לעילה, אחרי העבודה בכל השנה, הנה גם נפש הבהמית יוצא מגסותו, ובדרגה עליונה יותר, וממילא העבודה שלו בזיכוך החומריות, ובאופן אחר.
ואם כי ודאי אינו דומה מעמד ומצב הנפש שבאים בכל השנה לכמו שהוא בראש השנה ביום הכיפורים, וגם יש ריחוקים לעתים, לפעמים אדם נופל על דרך שבע וכולי ייפול, מכל מקום הוא בדרגה עליונה. אבל בהיעדר העבודה כל השנה והחומריות היא בתוקפה וגבורתה, התעוררות דראש השנה ביום כיפורים, הגם שמתעורר באמת כנזכר לעיל, מפני שאינו מבחינת רחוק ממש להיות את פושעים נמנה חס ושלום. אדרבה בחיצוניות, קודם חיצוניות או חיצוניותו? חיצוניות. הרי הוא בעסק התורה והעבודה, כן לומד. אין זה פועל על חומריות לשנותה באמת. וגם עצם ההתעוררות, תראו איזה משפט קשה של איזה עמידה מול האמת. גם עצם התעוררות, הגם שהיא אמיתיות בנפש, הרי מבחינת מקיף לבד, שאין נרגשת בכוחות פנימיים להיות שייך לפועל ממש. ראינו שגם הצער ומהירות נפשו אינו מבחינת הרגש הצער ומהירות עמוקה מפרטי העניינים הלא טובים שלו, כי אם יקללו את הלא טוב שלו. לכן הקבלת עול שמקבל עליו עול מלכותו יתברך בראש שנה, להיות מסור ונתון אליו יתברך. לכן מתעוררות תשובה, יום הכיפורים שמקבל עליו להיות באופן אחר מכמו שהיה, אין זה בא בו מבחינת פנימיות להיות באמת בהנהגה אחרת לפועל, ומכל שכן שאינו מקבע בעניינים פרטיים הן בסומרה והן בעשה טוב. דהיינו, גם מה שמקבל עליו לעסוק בתורה המצוות, שלא ייתן נפשו לענייני העולם, אין זה בדברים פרטיים, שהן אותן הדברים שבהם הוא הגירעון והחיסרון שלו. כי מתחילה אינו נותן נפשו להרגיש פרטי החיסרונות שלו, להצטער עליהם באמת. לכן הקבלה והתיקון המדומה אינו בפרטי הדברים האלו. זאת אומרת, מה החלוקה? למה זה לא? בגלל שהוא פועל באופן הכלל ולא באופן הפרט. זאת אומרת, ברור שהוא רוצה להשתנות. אבל הוא לא יורד באמת, נקרא לזה ככה, לנקודת הבירור הפנימית האמיתית שלו, שהוא צריך לברר ולצאת ממנה. אני נותן לזה משל מאוד מאוד טוב, ככה חוויתי אותו, יש פה בת ימי, חווה את הדבר הזה, כל בת ימי מכיר, מה זה נקרא סחף בים? יש סחף בים, אז מי שיודע לשחות, אם אתה מנסה לשחות ישר, זה לא עובד, זה סחף חזק, אז מה צריך לעשות? צריך לצלול. כלומר, אם אתה לא יורד לנקודת הבירור, אתה לא צולל, כאילו לנקודת המיירים, למה יש את הסחף הזה? יש מים, גלים שחוזרים וגלים שבאים, וזה כוח שהוא יותר חזק, גלים שחוזרים, ואז זה נוצר סחף אחורה. אתה שוחה ישר, זה לא עובד. אז אם אתה לא יורד לנקודת הבירור שלך ללמטה, נקרא לזה על הנקודה הזו של המים, אתה לא צולל, אתה לא מצליח, אין, אתה צריך, אולי ישתנה הזה. זה נקרא נקודת הבירור, זה הכוונה שאתה יורד לעומק של המים שהם באים לפה, מים שבאים לפה. זאת אומרת, מה זה כאילו, בנמשל פה, נקרא לזה, אם אתה לא יורד לנקודת הסתירה בנפש, שבאמת יש פה סתירה, להבין אותה, ולרדת לעומק שלה, ואז אתה יכול לצאת. אם לא, תסחה, זה לא יעזור. אין, זה לא, אני לא מדבר עם אדם עם גלגל ים, זה בכלל אין לו סיכוי. בלי גלגל ים, זורק אותו ושוחה. גם אין סיכוי. זה הכוונה פה. זה נקרא נקודת הבירור שאדם יורד. וזאת לדעת שגם אם הרגש הצער והמהירות היא העניינים הפרטיים, אפילו הוא מוסיף פה, תראו זה חריפות, אפילו הוא אומר כן, על המעשה הזה שעשיתי לראובן או כלפי שמעיה לא בסדר, מכל מקום אינו מוכרח שהקבלה תהיה גם כן בתיקון הפרטים. יכול להיות שהקבלה תהיה רק על הכלל. אבל ממילא לא יבוא לידי פועל כשבא לידו העניינים הפרטיים, וגם עצם הקבלה יכול להיות באופן כזה שאינו שייך לפועל ממש. ונמצא, גם אם תהיה המהירות כדבעי, אינו מוכרח עדיין שתהיה הקבלה כדבעי. זאת אומרת, כן, זה לא בסדר, אבל הוא לא נגע בנקודת הבירור בפנים, שאז, למשל שהבנו שהוא יורד, צולל, ואז הוא יוצא מתוך הסיפור, שתהיה הקבלה כדבעי. וצריך לומר כוונת המכוון מגיעתו, על שני הדברים שיהיו רצויים. אמנם זאת ודאי שבלי הרגש פנימי ועמוק בפרטי החסרונות שלו, אי אפשר שתהיה הקבלה כדבעי למייבא. רק בחלות שלו יהיה רע ויהיה טוב, וממילא זה רק לפי שעה ויחלוף ויעבור אחר כך. דברים פשוטים. מסיבת הדבר הוא גם כן בהיעדר העבודה דכל השנה. כאשר כל השנה הוא עובד ומייגע את עצמו בתיקון וזיכוך מידותיו, שיודע הוא את ענייניו מה שהוא צריך לתקן. איש כפי מה שניתן לתקן ולזכך מהמידות הטבעיים, ומייגע בגיעת נפש וגיעת בשר כל השנה לברר ולזכך מהמידות האלו. הנה בראש שלנו יום כיפורים שהוא עת רצון למעלה. וחשף השם את זרוע הקודשו בבחינת קירוב המאור. אלא ניצוץ המאור בנפש שהאדם נתגלות עצם נפשו. זה דבר מדהים מה שקורה פה, מה שאומר פה, זה דברים, מבחינתי זה דברים שכמו ברוח הקודש להגיד כזה דברים כאלה. זאת התפיסה, מה שהוא אומר פה. אז זה המשפט הזה שאומר, הנה בראש שלנו יום כיפורים שהוא עת רצון למעלה. וחשף השם את זרוע הקודשו בבחינת קירוב המאור.
לניצוץ המעורר בנפש האדם התגלות עצם נפשו. מה יש פה? זה משהו רוחני שאדם עובר אותו. אני מדבר פה דברים מאוד רוחניים. זאת אומרת, יש לאדם, כמו שכתוב, שיש גן עדן תחתון לגן עדן עליון, יש עמוד באמצע, יש דבר שכמו איזה משהו שגורם לך להתחבר. יש איזו נקודה, שאם אתה בעצם נתפסת ממנה בתפילה, היא גורמת לך להתעוררות, כי היא התעוררה לך את עצם הנשמה שלך. זה הכוונה שיש את ההתגלות הזו של עצם הנפש, ואז זה הכוונה שזה מבחינת קירוב המאור אל הניצוץ, הקדוש ברוך הוא מאיר לך, מחמת קדושת הימים האלה, מאיר לך אור שמה. דברים דקים רוחניים, שאני לא יודע איך להסביר אותם בזה, צריך לתת לזה הרבה מקרים להבין אותם, אבל הכוונה היא, כאילו, יש איזה, במידה מסוימת, בסוף ישנה איזה לכל אחד מאיתנו נוסחה, וממש ככה, יש נוסחה, שהיא גורמת לך להתעוררות. אם אתה צריך להכיר את הנוסחה הזאת, כלומר, מה גורם לך להתעורר אותך? נניח, זה כמו למשל, להבדיל, מה מעצבן אותך? אז תגיד, הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי ככה. אם תעמיק בדברים האלה, זה לא נכון. משהו שמעצבן אותך, למה הדבר הוא מעצבן את האדם? בגלל שזה, הכלים שלו לא מסוגלים לסבול, לכן האדם מתעצבן. אז מה זה אומר? זה אומר שזה בעצם נגע משהו שהוא מעליו. בסדר? משהו שמעליו, למה הוא כזה מהותי? הוא כמו השורש שלך. אז להבדיל, בדבר חיובי, יש איזה משהו שהוא מעורר אותך, בלימוד תורה, או לענייננו בתפילה. יש לך נקודת חיבור, זה נקרא, אחרי זה יש המאור פה שמאיר לך, בשפע של האור האלוקי. כשזה אדם הוא פוגש את זה, תראו את זה, הוא ממש יכול להסביר את הדבר הזה. לכן, מה שהוא אמר פה, זה פשוט בגדר כמו רוח הקודש, לא יודע איך להגיד את הדבר הזה כזו תפיסה, מה שהוא עשה פה. הנה כל זה בא בעניינים אלו, שעוסק בהם כל השנה רק שהוא מבחינת מצר ומהירות עמוקה, נוגע לו בעצמות ופנימיות נפשו, וכן הקבלת מלכות שלהם מקבלת התשובה היא בעצמיות נפשו, אבל הוא באופן שיהיה נוגע לפועל ממש, ולעניינים שעוסק בהם בהיינו מפני, שבעצם הוא פנימי בעבודתו בכל השנה, כמו כן הוא בעבודה ראש השנה ביום כיפורים, שבבחינת עצם הנפש, הרי זה מבחינת הרגש פנימי, וגם מסייע לו הגילוי מלמעלה בהתגלות עצמות נפשו הנרגש בפנימיות, להסיר מאיתו חומריות המידות הטבעים שהוא עוסק בבירור וזיכוך שלהם. כמו שנתבהר לעיל, שנעשה בדרגה עליונה יותר. אבל בהיעדר העבודה כל השנה, הנה בראש השנה ביום כיפורים, גם שמתעורר בנפשו, הרי זה רק כמו דבר בעיתו. יש זמן כזה להתעורר, שהעת הוא להתפעל ולהתעורר. זאת הגילוי מלמעלה, כנזכר לי שמאיר על כל אחד ואחד מישראל, יותר מהקרוזים שבכל יום, שגם הם נרגשים בכל אחד ואחד כאן הודעה. בפרט באותן שבכלל עובדים יחשבו, היינו קרובים לעניין העבודה שבזה מדברים כאן, אבל מבחינת מקיף לבד, בלי הרגש בפנימיות האמיתות הנזכרת לעיל. ולכן אין זה שייך לפועל, אבל כן, גם שהתעוררות היא אמיתית בבחינת המקיף זה נפש, אין זה נוגע לחומרית לשנותה באמת. ומה שכתוב במקום אחר זה דווקא מבחינת האהבה רבה, שלמעלה מטעם הדעת נהפך מהות הנפש הבהמית. זהו דווקא לאחר העבודה תחילה מבחינת טעם הדעת במוח ולב. וכאן כל מה שהוא דיבר כאן, זה דברים שהם במוח ולב. מדבר שהעבודה על פי טעם הדעת היא רק מבחינת ביטול היש לבד. וכדי שיהיה ביטול במציאות ובאהבה רבה שלמעלה מטעם הדעת, שעל ידי מתבטל מהות הנפש הבהמית ומתהפך לטוב. ובזה יש גם כן מדרגות, ואין כאן מקומו להעריך, אבל כל זה דווקא בהקדמת העבודה פנימיות במוח ולב, לברר ולזכך את המידות טבעיים. ומשתרח בערב שבת, כוונה בכל השנה, בעבודה שעל פי טעם הדעת, מבחינת התקפיה יאכל בשבת, שזה הכוונה בימים נוראים, מבחינת הרצון והאהבה רבה שלמעלה מטעם הדעת, להיות מבחינת התהפכה, כמו שכתוב בתורה אור וכו'. קיצור, הנה האהבה, לשון אהבה, רצון, ואז הוא ביאר שתי דרגות. הוא ביאר מקום אחר שהוא מבחינת הרצון שלמעלה מטעם הדעת, והיות שזהו מדרגה גבוה בעבודה, אין זה פועל על חומרות דנפש בהמית, מפני שזהו מבחינת מקיף דנפש, שלמעלה מהתלבשות. ועל כן הגם שמתעורר באמת מבחינת הרצון נזכר לעיל, כמו בכל אחד ואחד בראש השנה יום כיפורים, אין זה נרגש בפנימיות ולא משתנה הטבע על ידי זה. ונתבהר, להתגלות האמיתית מבחינת מקיף דיחידה, פועל לשנות ולהפוך אותם להיות לגמרי. כי אם בהקדם תחילה עבודה פנימית שעל פי טעם הדעת במוח ולב. חומר הוא פשוט, אני ממליץ לכם מאוד לחזור עליו, להבין אותו, להבין את הדבר הזה, זה תהליך שאנחנו מכירים אותו מבפנים, אבל הוא ממש נגע בו בנקודות מאוד מאוד עדינות. בסדר? שאלות? בבקשה. הנפש הבהמית היא בעצם משתוקקת להשיג בנפש האלוקית שבה, היא לא יכולה כאילו, וזה למה היא בעצם נוטה ללכת לטהרות,
הנקודה היא שנפש בהמית, היא רוצה דבר אחד, היא רוצה שיהיה לה טוב. זהו, זה מה שהיא רוצה. היא לא רוצה שיהיה לה רע. זה הרצון שלה הבסיסי. עכשיו, העבודה, אז לכן, מה שיש לה פה בחומר, מבחינתה, טוב לי, הנה, זה טעים לי וכו' וכו'. הנפש האלוקית, היא צריכה להראות, תאמור הוא כי טוב השם. זאת אומרת שאלוקות זה טוב. לא לעבוד עם נקודת הנשמה ולהתנתק מהנפש בהמית, אלא להאיר לנפש הבהמית. זו בעצם תכלית העבודה שלנו. זה המשמעות שהיא דבר כדי שיכול להיות לו דירה בתחתונים. זאת אומרת שלא נעבוד אותו פה בעולם הזה רק עם הנשמה, אלא שהנשמה הזאת תזכך את הגוף שלנו. דהיינו, יש לי איזה דבר מסוים שמעצבן אותי, יש לי תאווה, אני צריך לעבוד עליה, אני צריך לא למחוק את התאווה, אני צריך להאיר אור אלוקי על התאווה הזאת, איך שהתאווה הזאת תהיה לעבודת השם. הנפש הבהמית, כאילו, יש לה איזושהי השגה בנפש האלוקית? כן, כן, שאלה מאוד טובה, הוא שואל, אני חוזר. אם הנפש הבהמית יש לה השגה בנפש האלוקית, כן, הדבר הזה הוא מופיע בקונטרס של אדמו"ר האמצעי שם, קונטרס התפעלות, דרך הנפש השכלית. היינו, חלק העליון של הנפש הבהמית שלנו, הוא משיג שיש נשמה. נפש בהמית כשלעצמה, היא לא משיגה שיש נשמה. כלומר, כי היא חיה רק נקודה של חוויה, זהו. היא לא חיה דבר שהוא יהיה מושכל. לכן, יש לך חוויות של העולם הזה, יש לך זה. עכשיו תעבור לנקודה של לימוד תורה והשכלה וכו' וכו'. איך יכול להיות שההשכלה תעמוד מול חוויה? יש אפשרות. כאשר האדם מרגיל את עצמו, לעמוד עם הנפש השכלית, זאת אומרת, לשקול דבר, איזה חיים אתה רוצה לבנות, לא כל דבר צריך רק עם הנאות, איזה משפחה אתה רוצה, מה השאיפות שלך, איך אתה עומד באתגרים שלך, זה דבר שהנפש הבהמית, השכלית, שזה חלק העליון של הנפש הבהמית, היא מבינה, והיא זו שבעצם המתרגמת בשפה, משפת הקודש, כל אחד לשפת אם שלו, שזה נקרא בנפש הבהמית. בסדר, ברור? טוב, ברוכים תהיו.